שלום. בטיפ היומי הפעם אני רוצה להראות לכם איך אני יכול לבדוק קבצים או ספריות ספציפיות בעזרת האנטיווירוס כדי למנוע פגיעה במחשב שלנו. הרבה פעמים קורה שאנחנו מקבלים איזשהו קובץ או תיקייה או מהאינטרנט או מחבר דרך הדיסק און קי או ב-CD ואנחנו פוחדים שהוא יזיק לנו למחשב. נאמר התיקייה הזאת, קיבלתי אותה היום מחברה. אני רוצה לוודא שאין עליה וירוסים. הדבר נורא פשוט. עומד על התיקייה, מקש ימני פותח לי תפריט, אני מחפש את השורה שבה מופיעה המילה סקן. הניסוח המלא של השורה הוא שונה ומגוון בהתאם לאנטיווירוס שמותקן אצלנו, אבל המילה סקן תמיד תופיע. לוחץ על הבחירה הזאת, נפתח לי חלון שבו אני רואה שהקבצים נסרקים. אני רואה כשהקובץ העבודה הושלמה, ואני רואה גם בחלון הזה שאין לי שום דבר שנפגע מווירוס, ואני יכול להמשיך לעבוד בביטחון. את אותו עיקרון אני יכול להפעיל למשל על דיסק און קי שלם שקיבלתי או שהבאתי הביתה. אני מחפש במחשב שלי את השורה דיסק נשלף או removable media באנגלית, מקש ימני, פותח את התפריט, שוב השורה עם הסקן, שוב החלון שבודק, אני רואה כאן את הקבצים שנבדקים, כאן אני אראה תוצאות כאמור, ובסוף העבודה אני אקבל כאן הודעה שהבדיקה הסתיימה ושאני יכול להמשיך לעבוד. בהזדמנות זאת אני רוצה להזכיר לכם שכשאנחנו רוצים להוציא דיסק און קי מהחלון, אנחנו לא נעשה את זה בצורה פראית במשיכה, אלא אנחנו ניגש כאן לאייקון הקטן עם החץ הירוק שמסתובב לו בתחתית, נלחץ על המקש השמאלי של העכבר ונבחר באפשרות של הוצאה בטוחה של עוד רכיב. זהו, עד כאן הטיפ היומי, נתראה בפעם הבאה.